היום הזה חזרנו 300 מסתננים מסודן, הזכו למעמד של תושב בישראל, הם הצטרפו לאלפים שכבר זכו למעמד כזה, ואנחנו מנסים להבין מה המשמעות ומדוע זה קורה דווקא עכשיו. ענת ברמן היא רכזת מחקר מהמרכז למדיניות הגירה הישראלית. ענת, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. למה זה קורה עכשיו? מה שקורה בעצם זה שבעקבות עתירות לבגץ ולחץ על המדינה, המדינה בעצם החליטה בישיבה בשיתוף ראש הממשלה נתניהו, שר הפנים דרי והיועץ המשפטי לממשלה, להעניק על רקע הומניטרי מעמד תושבות ל-300 מסתננים מסודן. העניין שההחלטה הזאת מסתמכת על חוות דעת פנימית של משרד הפנים מ-2014. Mm-hmm. החוות דעת הזאת מסתמכת על נתונים שהם כבר לא רלוונטיים. אז יש... נתונים שהם ביחס למידת הסכנה שצפויה לאותם אזרחים סודנים, אם וכאשר יחזרו למדינה, אבל זה את אומרת בהתייחס למצב שם ב-2014. ב-2014 חוות הדעת נכתבה. היא הסתמכה על נתונים בכלל מ-2009. כבר מ-2016 יש לנו למשל דוח בריטי בשיתוף עם דנמרק. לא, אז אני רק רוצה להבין את ציר הזמן שאנחנו מדברים עליו. אנחנו בסוף שנת 2017 מקבלים החלטה שמסתמכת על מידע שמתייחס ל-2009 ביחס לסודן. זה ציר הזמנים שלנו. ב-2017 מיישמים חוות הדעת שהתקבלה בשנת 2014. מאז כבר יש דוחות חדשים שמדינות שונות תמצו, יש כבר פרקטיקה שהשתנתה. גם המצב בסודן קצת השתנה. וגם המצב בסודן השתנה. ב-2014 חוות הדעת הזאת נכתבה, והיום כבר יצא בשנת 2016, לא היום, דוח חדש שאומר שאין סכנה להחזיר אזרחי סודן לסודן, גם מאזורי סכסוך כמו דרפור. זאת אומרת, גם דרפורים, שהם קונסנזוס כזה של פליטים, כן. אפשר להחזיר לסודן, לבירה חרטום ולפרברים שם, לסביבה הזאת. אני רוצה בכל זאת שנסביר מה זה בעצם מעניק המעמד הזה של תושבות. מעמד תושבות הוא מאוד דומה לאזרחות. זאת אומרת, הם מקבלים זכויות, הם מקבלים תעודת זהות, שבה כתוב תושב ולא אזרח, ואת כל הזכויות הסוציאליות. זאת אומרת, תושבות זה משהו שצריך לחדש כל תקופת זמן מסוימת. אבל זה גם מהווה תקדים, יש כבר מעל 1,000 דרפורים שקיבלו מעמד כזה. יש לנו עוד, כן, כמה אלפים שממתינים. אז את אומרת, בסופו של דבר זה צעד שנועד להפחית את הלחץ שיש לבגץ כלפי המדינה בסוגיה הזו, ובמקביל צריך לומר, כאשר אנחנו מדברים על כל סוגיית ההכרה באותם מסתננים, או בחלק מהמסתננים כפליטים, אז איך זה מתנהל בעניין הזה, עד כמה הציר הזה מתקדם מבחינת המדינה? חשוב להבין ש... קודם כל, הכרה כזאת תגרור הכרות נוספות בעתיד, וגם לפי אחד הדוחות האלה, וזו נקודה מאוד משמעותית, גם אותם פליטים, מבקשי מקלט יותר נכון, מהמורדים בדרפור, חלקם בעצמם ביצעו פשעי מלחמה. זאת אומרת, ההכרה הזאת היא הכרה גורפת, בלי בדיקה פרטנית של כל מקרה לגופו, ובהכרה גורפת אתה לא יודע למי אתה נותן תושבות ישראלית בעצם, אתה יכול לתת גם לפושע מלחמה תושבות ישראלית במקרה הזה. עכשיו גם... מכאן גם הסכנה והחשש שיש במהלך כזה, והעובדה שנדמה לי בודדים, אם לא ממש כך, קיבלו עד היום מעמד כזה של פליטנה. תודה רבה לך, לילה טוב. תודה. לילה טוב.